תקשיבו לרעיון נפלא שראיתי אותו כתוב, מביאה אותו הרבנית ימים המזרח אשתיכי. יש לה דברים ממש נפלאים, החיבורים שלה כל כך יפים. איזה מילה שולטת היום ברחוב לגבי המלחמה והכל? קונספציה. קריסת הקונספציה. אז שימו לב, היא מדברת על הקונספציה הראשונה בהיסטוריה שהיא קרסה, שהיא מופיעה בפרשה שלנו. ועל התצפיתנית הראשונה בהיסטוריה, שמי הייתה? שזאת הייתה רבקה אמנו, היא הראשונית בהיסטוריה, שהיא ממש צפתה, והיא, ועל הנחמה היחידה והגדולה, שהיא יוצאת ומהירה בזמן הזה. יצחק אוהב את עזרא. אז קודם כל, הבשורה הכי טובה והכי מנחמת, אחרי שחשבנו כל כך הרבה זמן, שאנחנו כאלה רעים, וכל היום מתקוטטים אחד עם השני, וכל היום רבים אחד עם השני, וכמה שנאה הרגשנו והרחנו אותה באוויר, ועם מחיצות ובלי מחיצות, ואתה אח שלי ואתה כן אח שלי ואתה לא אח שלי, פתאום אנחנו מגלים בשנייה אחת איזה עם מופלא אנחנו. זה גילוי שמשלמים עליו, אבל מחיר מאוד כואב. מאוד כואב, אבל מצד שני זה הגילוי הכי מנחם בעולם. בשמחת תורה, שהיום הוא כבר זכה לכינוי ה-10 באוקטובר, נכון? זה ה-7 באוקטובר. 7 באוקטובר זה הכינוי החדש שלו. אנחנו הופתענו הפתעה. איך זה קורה? איך הדבר הזה קרה? מה זאת עשה אלוקים לנו? רבקה אמנו, היא יודעת בדיוק טעות כזאת. היא למדה. היא הייתה ראשונה בהיסטוריה. פרשת השבוע, פרשת תולדות, היא רואה מזה עשיו הרשע, שהוא עובד על אבא שלו, ואומר לו, אבא, הוא מופיע, מתלבש, יש לו חליפה, זקן, חרדי, והוא אומר לו, אבא, איך מאסרים את התבן ואת המלח? מה אומר יצחק? הוא אומר, וואלה, כזה בן זה, לא צריך לאסר מלח, הוא רוצה גם מלח לאסר? יפה, יפה. כשיצחק מגלה את זה, ואז היא חשפה את הקונספציה הזאת של עשיו הבן הרשע שלה. לכן היא אומרת ליעקב, לך אתה תתחפש לעשיו. עכשיו אתה תתחפש לעשיו, כי אבא שלך הוא עדיין מבולבל. וכשיצחק מגלה את זה, כשקרסה הקונספציה הזאת של עשיו, מה כתוב שם? ויחרד יצחק חרדה גדולה מאוד. וחזל אומרים, מה הפחד הגדול שלו? הוא ראה גיהנום פתוח לפניו. הוא ראה עשיו הזה, גיהנום, כולו גיהנום. הכל קרס בבת אחת. מה שראינו בשמחת תורה זה גיהנום פתוח. למה אמא רבקה עושה את הדבר הזה? למה היא מתזמנת טעות כזאת מחרידה ליצחק? זה בעלך, מה את לא יודעת, הוא קודש קודשים, עולה, מה הוא כמעט על הקורבן, למה את עושה את הדבר הזה? איך? שואל יצחק, איך הייתי כזה עיוור? ויחרו עיניו מרעוד, מה, הוא לא ראה, זה הרי קרה מתחת לאף שלי, הוא חי אצלי, איך לא ראיתי דבר כזה? כתוב שהוא היה צייד, נכון? איך הוא צד את יצחק? כי צייד בפיו, בפה שלו הוא צד אותו. ואמא רבקה, התצפיתנית הראשונה הגאונית שלנו, היא אומרת ככה, כשתקרוס לך הקונספציה, כשכל ההנחות היסוד שהאמנת בהם, פתאום הם יתפרקו לך בבת אחת, ואתה פתאום תמצא את עצמך בחרדה איומה, אתה תבין שיש אצלך קונספציה אחרת. יש אצלך עוד הנחת יסוד שהיא חייבת לקרוס עכשיו. כשאתה מגלה שתהיית בזהות של האויב, רק אז תבין שלפני זה, תהיית בזהות של האוהב. רק אז אתה תבין את זה. רק אחרי שיצחק מבין, פתאום הכל שבילי נהרדעה נפתחו בפניו. פתאום כל העולם נראה לו אחרת. הוא אומר, לא זיהיתי את הרע, אני לא זיהיתי שהוא אויב, רק עכשיו רבקה יודעת, יצחק יבין. רגע, רגע, תכף הוא יבין, בוא ניתן לו להבין. הטעות שקדמה לכך הייתה שהוא לא זיהה שהוא אוהב. הוא לא זיהה שהוא אוהב. רק הזוועה של שמחת תורה, שהיא שירשה לנו את הטעות הזאת, הוא לא זיהה שהאוהב הזה הוא אויב. הוא אהב אותו. ויאהב יצחק את עשיו, אין בעיה לאור. אבל צריך לזהות גם שהוא אויב. לא רק שהוא אוהב, אלא גם שהוא אויב. רק הזוועה של שמחת תורה שירשה לנו את הטעות של יום הכיפורים האחרון. כשחשבנו שבעם הזה יש בוגדים חס ושלום. שלעם הזה חס ושלום אין תקומה. הגאונות הזאת של רבקה שמשלמים עליה, במחיר של חרדה גדולה ושל גיהנום פתוחה, זה רק כדי שנבין שכשטעינו באויב שלנו, אז טעינו גם באוהב שלנו. אנחנו טעינו באויב שלנו, אבל גם האוהב שלנו חשבנו שהוא לא אוהב, אתה לא אח שלי, אבל זה אוהב אותך, לא זה, בטח שלא זה. וירח את ריח בגדיו, כמה טעינו, איזה טעות גדולה. הנה שמענו השבוע, שמענו השבוע על אותה אישה, שמצאו אותה שהיא נרצחת, איך השם שלה, השם יקום דמה, אתמול מצאו את יהודית, ולפני כמה ימים מצאו עוד מישהי, שהייתה מצולמת עם ערפאת, שהיא הייתה אחד מהנשים הגדולות של השלום,
ובעד השלום, ונרצה ונדבר איתם, והם לא אויבים שלנו, הם אוהבים אותנו, והכל, מה נשאר ממנה? לא נשאר ממנה כמעט כלום לקבורה. לא נשאר ממנה כמעט כלום לקבורה. כשאנחנו טועים באויבים שלנו, ובמקום להתמקד דווקא באוהבים שלנו, זה מה שקורה רבותיי, זה קורה לנגד עינינו. אז אנחנו הבנו היום שבעם שלנו אין בוגדים, אין את המוסך הזה בוגדים, כי בפרשה שלנו כתוב, וירח את ריח בגדיו. יצחק מריח את הריח בגדים של יעקב אבינו, והמדרש אומר, הוא רואה את זה ריח של גן עדן, המדרש אומר, וירח את ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. אתם תחשבו שיש אנשים שבוגדים בעם הזה, הדתיים בוגדים במדינה, השמאלנים בוגדים במסורת, כל אחד מסתכל על הבגדים, על הבגדים של עשיו ובטוח שאחר בוגד, אני לא, אתה בוגד, אני בוגד, אתה בוגד, והמדרש כותב וירח את ריח בגדיו, מי זה ריח בגדיו? זה יוסף משיטה, זה אותו צדיק מצרורות, יוסף משיטה היה בוגד, היה מתייוון, היוונים פחדו, הם בעצמם פחדו לבית המקדש, להיכנס לבית המקדש, אמרו מי שנכנס שם מת, אנחנו בטח שלא יכולים להיכנס לשם, אז אמרו מי יכול להיכנס לשם, חיפשו איזה מתנדב יהודי, מצאו איזה אחד, ככה היה חביבי, את הדת הוא כבר שכח מה זה דת, יוסף משיטה אמר להם אני מוכן להיכנס, בטח אני אכנס, בסטלבט עם עגיל באוזן, עם קוקו, עם... אני אכנס, אני אעשה את העבודה, התייצב, אמרו לו יא חביבי, אתה תיכנס לבית המקדש באמצע התפילה, אתה תפר את הסדר של העבודה, אתה תפריע לכולם, וכלי הקודש הראשון שאתה תתפוס בידיים שלך שלך, זכית, כל הכלים שם שווים הרבה כסף, יוסף משיטה מסכים, אחלה עסקה, גם הוא בעצמו טועה בזהות של עצמו, גם הוא בטוח שהוא בוגד, הוא אומר בטח שאני יכול להיכנס, אני בוגד בעם היהודי חסר שלום, אז אני יכול להיכנס, הוא נכנס לבית המקדש, הדבר הראשון שהוא רואה והוא שם עליו את העיניים, הייתה מנורה, מנורת זהב, מקשה אחת, זאת שווה הרבה כסף, והוא יוצא עם המנורה ואומר להם, הנה, נכנסתי, לקחתי, יצאתי, אני הולך, אמר לך, הוא רואה את זה, אומר לו, לא, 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 תעצור, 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 מה פתאום, העסקה מבוטלת, את הכלי הזה אתה לא לוקח, כנס פנימה, קח משהו אחר שאתה רוצה, משהו אחר, לא, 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 את המנורת זהב אתה לא לוקח, אתה לא יכול לקחת אותה, פתאום יוסף משיטה, שהיה מופקר, הוא אומר להם, מה פתאום, לא נכנס, אומרים לו, למה לא תיכנס, אומרים לו, אתה יודע מה, ניתן לך מיסים של כל עם ישראל, לא רוצה, ניתן לך ונעשה לך ונרים אותך ונעטה לך, והוא צועק, הוא צועק, הוא צועק יוסף, מה הוא צועק? לא די לי שהכעסתי לאלוהי פעם אחת, אלא שאני אכעיס אותו גם פעם שנייה, מה יש לך? שני שנייה היית מוכן להיכנס, מכרת את העם שלך, איך אתה עושה דבר כזה? בשום אופן לא. אמרו לו, תשמע, דיברנו עד עכשיו בטוב, אם אתה לא תסכים, אנחנו נתחיל לדבר בשפה לא טובה. אמר להם, אני לא מוכר את האלוקים שלי, בשום הון שבעולם. והם שמים אותו על מיטה של חרשים, שמים, קושרים אותו, וחותכים לו את הידיים ואת הרגליים, חותכים לו אחד אחד, לאט לאט, חותכים לו את הרגליים, והוא צועק, והוא צורח, לא די לי שהכעסתי את אלוקיי פעם אחת, אני לא יכעיס אותו פעם שנייה. ויוצאת בת קול מן השמיים ואומרת, לא יוסף משיטה, רבי יוסף משיטה מוזמן לחיי העולם הבא. רבי הפכה אותו, קיבל תואר הסמכה של רבנות בשנייה אחת. רבי יוסף משיטה מוזמן לחיי העולם הבא. איי, איי, איי. רבי יושב במקום ושומע את הדבר הזה, הוא רואה את כל המעשה הזה, הוא שומע את הבת קול יוצאת מן השמיים, נבואה רבי יוסף משיטה, ואז הוא מוריד דמעות ואומר, יש אדם שקונה עולמו בשעה אחת. יש אדם שקונה עולמו בשעה אחת. למה רבי בכה? כותב הגאון מווילנה דבר יפה. למה בכית? תשמח. הנה תראי יהודי שהיה מופקר לגמרי, כבר חשבנו זהו, אבל הוא עשה תשובה והוא קנה את העולם שלו, הפך להיות רבי, רבי יוסף משיטה. אז כותב הגאון מווילנה דבר נפלא, הוא אומר רבי יהודה הנשיא הוא בכה, כי הוא אומר יש יהודי שקונה עולמו בשעה אחת, כמה שעות יש לנו ביום? יש לנו ביום 24 שעות, וכמה יש לנו בשבוע? 168 ובחודש, ואנחנו חיים 70-80 שנה, כמה שעות כאלה יהודי שהוא חי יכול לקנות? הוא קנה את זה בזמן המיטה שלו, אשרב, אבל אנחנו חיים, אנחנו כל רגע ורגע יכולים לקנות את העולם שלנו, בכל זמן נתון אפשר לקנות את העולם שלנו, כמה שעות כאלה יש לנו בחיים, ואנחנו לא מנצלים אותם, על זה אני בוחר, על זה בחר רבי יהודה הנשיא. מה קורה? הוא בטוח שהוא בוגד, רבי יוסף משיטה בטוח שהוא בוגד, אנחנו בטוחים שהוא בוגד, אנטיוכוס בטוח שהוא בוגד, אבל פתאום הוא מוציא את סמל המדינה שלו, מה הוא בחר להוציא? מה סמל המדינה שלנו? מנורה! הוא בוחר להוציא את המנורה, ממה נבהלים האויבים? למה נבהלתם כל כך? יש לנו כל כך הרבה כלים של בית המקדש, אז הוא הוציא את המנורה, מה קרה? גוי זה מציע, מה קרה? הם יודעים שנצטרך להתגייס,
אנחנו נהיה מכבים, מכבים זה מי להשם אליי, מי כמוך באלים השם, זה נהיה מכבים, פתאום נכיר באור שלנו המשותף, ואף אחד כבר לא יהיה במחלוקת עם האחר, הם יודעים, כשצריך התגייסות עם ישראל ביחד, זהו, הם ידעו את זה, הם ידעו את הסוד, ויוסף משיטה, הוא מחזיק את המנורה הזאת, הוא מרים אותה, והוא אומר, זה העם שלי, זה המדינה שלי, זה המורשת שלי, אין מצב שאני לא איתם בשעת צרה, לכו, לאלף, אתם יודעים לאן, אני אשים לכם בווייז, כתוב איפה, כתוב זה, תלכו לשם על המקום שלכם. רק הזעזוע הנורא של טעות בזיהוי האויב, עוררה אותנו להבין שטעינו בזהות של האויב, שיש לנו עם שהוא כזה מהמם, יש לנו עם מדהים, איזה עם של חסד, חסד שלא נגמר, יש נשים כאלה מדהימות בעם ישראל, מה הן עושות? כל היום עושות הפרשות חלה, ושיעורים, ועניינים, ותהילים, ועוד קבוצות, ותתפלל על זה, ותעשה לזה, יש לנו עם מדהים, עם מדהים, אין אומה כזאת בעולם, אין אומה כאומתנו, אין דבר כזה בעולם. חייל בודד, רק מכריזים חייל בודד, רק מכריזים רבותיי, זה אתה מגיע, ואתה לא מוצא מקומות חנייה, אין מקומות חנייה, ביחידות עצמם, ביחידות עצמם של הצבא, אם אתם זוכרים, בערב שמחת תורה, היו מפולגים ומפורדים, בתוך הצבא עצמו, בתוך יחידה עצמה, אחד כתף אל כתף, היו רבים אחד עם השני, אבל איך שהתעוררה המלחמה, הם הורידו את הבגדים של הבגידה, וכולם הלכו כתף וכתף אחד עם השני, שכחו את כל מה שהיה בשנייה אחת, נהיו אחים לנשק אמיתיים, נהיו אחים לנשק, לחסד, לאהבה, להכל, כבר לא מסתכלים על כלום, כולם רואים את הכל ביחד, זה הכוח של עם ישראל. זה הכוח של עם ישראל, וירח את ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו, אבל הבוגדים האלה בכפל כפליים, של כפליים של ההגדרה הזאת, איך הקדוש ברוך הוא מריח, והוא אומר, ריח בני כריח שדה, אשר ברכו השם.